הנושא המרכזי שלנו זה ההכנה שלנו לקראת הושענא רבה על ידי התעסקות ולימוד התורה, ענייני סוכות. רק מקודם, כדרכנו בקודש, אנחנו מתחילים בכמה דברים שבני אדם לא שמים לב אליהם. יש לנו מצווה לעשות חסד. על שלושה דברים העולם עומד: על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. הרבה פעמים באים אל אדם ואומר, תגיד, יש לך אולי הלוואה? אומר, לך לפלוני, פלוני יש לו, הוא נותן הלוואות. באמת פלוני לא נותן הלוואות. במקרה נתן פעם לזה, פעם לזה, אבל הוא לא רוצה שיפרסמו אותו שהוא נותן הלוואות, כביכול הוא כזה עשיר שיכול לתת הלוואות בסכומים גדולים. יש בני אדם שעושים, פותחים גמח. כמו שהיה בזמן החפץ חיים, היה אחד שהיה לו בעיות. היה לו כל מיני בעיות. אמר לו החפץ חיים, תפתח גמח. תפתח גמח. על ידי שתעשה חסדים עם בני אדם, על ידי כך, אז הקדוש ברוך הוא יפתור לך בעיות אחרות. ובאמת ככה היה. אבל מרוב שהוא התעסק בזה, אז אנשים היו באים בבוקר, בצהריים, בערב, בחצות לילה, לפנות בוקר, עד שכבר האישה אמרה, תראה, אני לא יכולה יותר. לא, אני רוצה שתבטל את זה. אז הוא אמר, אני אשאל את החפץ חיים. מי שאמר לי לפתוח, הוא יגיד לי לסגור. הלך לחפץ חיים, בדיוק החפץ חיים גמר לאכול, והיה קורא מזמור לדוד, השם רואי לו יחסר, אך טוב וחסד ירדפו לי כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. לא אמר את הפסוק הזה, וחפץ חיים עכשיו הוא מפרש לעצמו את הפסוק, בלי שהוא ישמע את האדם הזה בשביל מה הוא בא. אומר, אך טוב וחסד ירדפו לי כל ימי חיי. יש בני אדם שפותחים גמח, והגמח הזה עושה להם בעיות, אנשים כל הזמן באים ומטרידים. בא דוד למלך ואומר, אך טוב וחסד, לא אכפת לי, העיקר שרק טוב וחסד ירדוף אותי, שהבשרות יהיו מצד החסד שאני עושה. טוב, ככה הוא אמר, וזהו, האדם הזה קם והלך. בואי נע, איפה הלכת? בשביל מה? רצית לשאול משהו? הרב כבר ענה לי. הרב ברוח הקודש שלו כבר ידע בן אדם הזה למה בא. לכן, זה טוב שאדם יפתח גמח. פעמים זה טוב בשביל ילדים, בשביל שידוך, בשביל... אבל לא בסכומים גדולים, והרבה פעמים לא מחזירים. אומרים, מה, זה גמח. זה חסד, חסד, תעשה חסד. מהחסד תחזיר כדי שנוכל לתת גם לאחרים. וגם כן, יש בני אדם לוקחים הלוואה ומשאירים את זה איך שזה, הם לא משתבשים בזה. הם לא משתבשים. כשבא בעל הבית, אומר לו, אדוני, למה לא השתמשת? הגומיה שהבאתי לך עדיין נמצאת על השטרות. אומר, מה אכפת לך? העיקר אני מחזיר לך. אומר, לא, כן אכפת לי. בזמן הזה שזה היה אצלך, זה יכול להיות לעזור למישהו אחר. זה שאנחנו אומרים במזמור, לדוד מזמור, השם הארץ ומלואה, כן, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. יש לפעמים אדם עולה, צריך לעלות בהר השם, אבל לא לעמוד, לעמוד ולא להתקדם, לקחת הלוואה, אשר לא נשא לשווא נפשי, שבחור נתן לך נשמה, תעשה איתה משהו. אתה נשאר ככה, איך שזה, עם הגומיה. עם הגומיה. הלוואי ולא ירד. בדרך כלל יורדים, לא עולים. אז זה הנקודה של החסד. אז אחד אומר לך, איפה אפשר לקחת הלוואה? אתה צריך לשאול את האדם הזה שאתה רוצה עכשיו להגיד לו, יצא פלוני, יש הלוואה, אם בכלל הוא מסכים שאתה תגיד דבר כזה. יש כאלה שהם כועסים על זה. מה פתאום אתה הולך לפרסם שאני נותן הלוואות? מה אנשים חושבים? שאני עשיר. אז זה לא טוב. או מהעין הרע, או פוחד שבו גנבים, או כל מיני חששות. האדם הזה לא, הוא לא יושן רגוע בלילה. מי גרם לו? אתה. לכן מבקשים ממך 20,000 שקל הלוואה, תגיד, אין לי.
אין לי, יש לי חיסכון בבנק, אבל אם אני פותח אותו אני מפסיד. זהו, אתה מוכן לשלם לי את ההפסדים? כן, מוכן לשלם את ההפסדים. טוב, מותר לשלם את ההפסדים. זה נקרא החוש שבירה, ששוברים את החשבון, אז נותנים כנס, הבנק נותן כנס. כנס זה לא ריבית, אבל אם אתה אומר לו, תשמע, החיסכון הזה, אם אני סוגר אותו לעוד 3 שנים, אני מרוויח כך וכך. אתה מוכן לשלם לי את מה שאני ארוויח? אני אתן לך הלוואה. לא, אני לא אתן לך הלוואה. אסור לתת הלוואה במצב כזה, כי זה ממש ריבית, ריבית שלמה, ריבית גמורה. למה זה ריבית גמורה? משום שהמניעת רווח, אתה רוצה שיותן לך מה שלהרוויח. עם הבנק אתה עושה היתר עסקה, אבל עם האדם הזה אתה לא עושה היתר עסקה. באמת אם תעשה איתו היתר עסקה ויש לו עסקה, אז בסדר. כמו שהבנק מותר לך לקחת ממנו רווחים, כי יש לנו היתר עסקה. הבנק ודאי הוא עסק גמור, הוא לא רק היתר עסקה. הוא בעצמו עסק. הבנק מה עושה עם הכסף? משקיע פה, משקיע שם. אז הכסף שאני נותן לבנק זה מותר גמור. למה מותר גמור? אין שום בעיה בזה. כי הבנק מתעסק עם זה, מרוויח, נותן לך חלק מהרווח. אז מותר לך לקחת חלק מהרווח. אבל כשאתה שובר את החיסכון ונותן הלוואה לחבר שלך, 20,000 שקל, ועוד 3 שנים זה יהיה 23,000 שקל, ואתה מבקש ממנו שייתן לך 3,000 שקל, ואין לך עסק, זה ריבית. קח 20,000, תחזיר לי 23, זה לא ריבית, זה ריבית דאורייתא. לכן צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, אפילו אב ובנו גם כן. אותו דבר, אני לא תשמע, בני, אני מוכן לתת לך הלוואה, אבל אני מפשיד, אז שלם לי את ההפסדים. אפילו שזה אבא והבן, זה אסור. תלמיד ורב, זה אסור, רב לא יעשה את זה, כי הוא יודע את ההלכה. אבל גם אם נגיד לא ידע את ההלכה הזאת, זה אסור. אבא ובן. אבא ובן, אסור. אבא ובן, יש בזה מצוות הלוואה. מה, מה? שאבא מלווה לבן, זה גם כן כמו הוא נתן למישהו סתם בחוץ? לקחת מה? הבן בא לקחת הלוואה מאבא. כן. אותה מצווה, כמו שהוא נתן סתם למישהו מאחר. אותו מצווה. אותו מצווה, ודאי. אדרבה, יש לו פה שתי מצוות. מצוות חסד ומצוות כיבוד אביהם. שהוא מכבד את אביו ונותן לו, עושה איתו טובה, ודאי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה, מה? עניך הקודמים. עניך, לא? כמה שיותר קרוב אליו, קודם כל אבא ואמא. אחרי אבא ואמא, הילדים שלו. אחרי הילדים שלו, האחים שלו. אחרי האחים שלו, האבות, משתי הצדדים, הסבים והסבתות. אחריהם כבר אנשי העיר, אנשי אותה העיר. כן? ואחר כך אנשי העיר אחרת, ואחר כך כל העולם כולו. אז אם כן, אדם, לפעמים נופלים על בן אדם אחד, כל האנשים מופנים אליו, תלך אצלו, תלך אצלו, תלך אצלו. אדם צריך לרחם על השני. זה לא חד ושלום, אתה עושה חסד, אבל גם כן שיהיה בצורה שהיא מבוקרת. בכלל עשיית החסד, שאדם יתפלל על חברו. אדם צריך להתפלל על חברו. אם חד ושלום הוא חולה, לא מרגיש ביתו, אז התפלל עליו. נגיד לו, כשאתה בא לחולה, אתה אומר, אני התפללתי עליך. אני הזכרתי את השם שלך אצל רבי דוד אבו חצירה. אך, הוא שמח. זה קצת נותן לו, זה קצת מבריא אותו. מה שיכול להבריא את החולה, זה השמחה. אדם שמח, אדם זה, אז הוא כבר שוכח מהבעיה שלו. זה אחד האפשרויות להתרפא. אפילו מחלות, חד ושלום, קשות, גם כן. גם אם אדם שמח,
יכול לצאת מהמחלה. היו כמה סיפורים כאלה. אלא מה? שבן אדם שרק שומע, יש לו את החשש הזה, כבר נופל לייאוש. כבר נופל, אתה רואה, הפנים שלו נפולות, בקושי הוא מדבר, בקושי הוא יוצא, וזה גורם לו שהברמינן המחלה יותר מתפשטת. לכן אשריהם אלה שבאים ומשמחים את החולים, ורוקדים בפניהם, ושרים להם, ומנגנים, אשריהם ישראל. זה אנשים שיש להם עולם הבא, כמו שהגמרא מספרת, מסכת תענית, שאותו בן ירב ברוקה, היה בשוק, שוק שמוכרים דייסות, מוכרים חיטה, ואמר לו, יש פה מישהו, יש לו עולם הבא? אמר לו, הסתכל, אמר לו, פה בכל אלה אף אחד אין לו עולם הבא. טוב, אחרי כן אמר, הנה אתה רואה שתיים האלה, אלה יש להם העולם הבא. אז הוא הלך אליהם, אמר, תגידו, מה אתם עושקים? ואנחנו אנשים בתחנים, והולכים לבדח, עד שאני לא רואה חיוך, אני לא עוזב אותו. עד שכבר החולה, שהוא ככה בדיכאון, צוחק, מבסוט. וזה מביא אותו לעולם הבא. אם אתה משמח יהודי, אתה מביא אותו לעולם הבא. הוא מביא אותך לעולם הבא. לכן זה חשוב מאוד לעשות חסד. היה יהודי אחד, הייתי נותן שיעור בצפון, באחד החצור הגלילית. אז אני רואה פתאום בתוך השיעור יהודי אחד שהוא היה מחלל שבת בפרסיה, נחיש. בשבת היה נוסע והיה מצפצף והיה עושה חריקות בכביש. למה? ככה, נחיש. דווקא, לעשות דווקא. והיו אנשים מצטערים כי זה עיירה של אנשים ככה שקטים, צנועים, עם בעלי מסורת, מקסימום בעלי מסורת, אבל לא עושים דווקא, לא עושים אנטי. האדם הזה היה יוצא דופן. והנה, יום אחד, אני נתתי שם שיעור, ואני רואה אותו. אני משפשף את העיניים, לוודא שאני באמת רואה אמת, או נראה, כן, זה הוא ולא אחר. אחרי השיעור, אמרתי לו, שלום, שלום עליך, אשריך שחזרת בתשובה. אומר, אתה יודע מי יחזיר אותי בתשובה? מי יחזיר אותך? אומר, אחי דוד, הוא יחזיר אותי בתשובה. אמרתי לו, איך אתה יודע? מי אמר לך? הוא דיבר איתך פעם? אמר לו, אף פעם לא דיבר איתי. אף פעם לא אמר לי למה ככה, שום דבר. הוא היה אח יותר גדול. זה שמחלל שבת, הוא היה בכור. אז היה כבוד אליו, היו מתביישים לדבר איתו. וגם יודעים שהוא אנטי, אז יודעים שזה לא יעזור. אמר, אני אגיד לך איך היה. אני פתחתי פעם אחת את הסידור שלו, וראיתי את השם שלי כתוב, והשיבנו, אבינו תורתך, וחזירנו בתשובה שלמה לפניך, הוא כתב שמה ירצון, שתחתור חתירה מתחת כיסא הכבוד להשיב את אחי, שכחתי את השם שלו, כן, בן אמי כך בתשובה. והיה מתפלל עליו כל יום, כל יום מתפלל עליו. זה עובד, הבן אדם חזר בתשובה, אדם שהוא אנטי חזר בתשובה. אז לא תמיד צריכים לקלל את הרשעים, ופעמים צריכים לקרב אותם, הפוך. ויכול להיות שהעדי תתפלל עליו, קח אותו פרויקט, תתפלל עליו שיחזור בתשובה. מי שמחזיר בן אדם בתשובה, מוחלים לו כל עוונותיו, כל עוונותיו. למה? הוא הביא עכשיו מישהו חדש לעבודת השם. מישהו שהיה עושה נגד והיה עושה עבירות ומכביד על עם ישראל עם העבירות שלו, עכשיו ברוך השם חזר בתשובה. אז זה חשוב מאוד הנקודה הזאת. וכשאדם מתפלל, מבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא, כותב הבן איש חי, צריך לומר שבעה מילים, כדי שהברכה תתקיים, שבעה מילים. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. שבעה מילים. ויגיד, שלא נחזור בתשובה,
היה רצון הזה, זה בהכרח, זה לא סתם. השבעה מילים האלה, ככה כותב בן איש חי. כשהתפילה תתקיים, יקדים שבעה מילים אלו, שהזכרנו אותם. אדם לפעמים נוסע, בפרט בכביש הבקעה, בעליות לירושלים, אז הרבה פעמים מכוניות נתקעות שם. מתחמם המנוע, קורה משהו, נתקע. חם. אז מצווה לעצור בצד, אם הם יהודים, לעצור בצד, ולשאול מה קרה, אם אפשר לעזור, אולי צריכים להתניע עם קבלים, או צריכים מים, וגם האנשים שנוסעים איתו, אולי הם צמאים, אולי הם רעבים, זה מצווה גדולה. מצווה גדולה מאוד. אפילו עצרת ושאלת, אפשר לעזור? אחד, לא, אני מסתדר. אתה יודע מה עשית לו? בן אדם הולך בשוק עם שתי סלים כבדים. אומר לו, אפשר לעזור לך? אומר לו, לא, אני מסתדר. הסלים נהיו קלים. אפילו שהיו כבדים, עכשיו נהיו קלים. למה? הוא ראה שהבן אדם, יש לו רצון לעזור לו, אז זה בעצמו, זה בעצמו גורם לו הקלה. נותן לו דבר שיהיה לו קל להרים את הסלים האלה. היה יהודי אחד מבית וגן, והיה איש בתחן, בדרן. ירא שמיים גדול, אבל ככה הבדיחות שלו זה לא משהו על רמה, משהו רוחני, לא. אז יום אחד ראיתי אותו, היה הולך עם סלים. אמרתי לו, אפשר לעזור לך? אמר לו, אני אמרתי לו, עזוב, תעזוב. עזוב, תעזוב עמו. אומר, תעזוב. ככה, תעזוב. באותו משקל שאתה מדבר איתו, הוא מחזיר לך. אז זה העניין של חסד. עוד דבר, עכשיו, בימים האלה, ולפני ראש השנה, ולפני בעצרת ימי תשובה, ודאי שכל אדם קיבל איזה מכתבים. מכתב מפה, מקופת העיר, או מכתב של איזה אדם שהוא השאיר יתומים, השם ישמור. יש לנו פסוק, אל ישוב דח נחלם. מה פירוש? מה זה אל ישוב דח נחלם? דח זה עני, נחלם זה מתבייש. עני דפק לך על הדלת. אפשר צדקה? לא, אין לי. לך לעבוד. ככה, יש כאלה זורקים מילה לא יפה. מה זה לך לעבוד? אם הוא באמת לא נזקק, יש כאלה שכבר התרגלו לאסוף. אבל כל אלה תחילתם היה מתוך שהיו באמת נזקקים. היו נזקקים. אם הוא לא נזקק, זה בושה בשבילו לעמוד ולבקש דקה מכל אחד שעובר. והוא כבר מוכן לזה שמישהו יתקור אותו, יזכור לו, יזרוק לו איזה מילה או משהו כזה. אז אדם, עד שהבן אדם הזה בא ודפק לך על הדלת וביקש במחת נדבה, תן לו משהו, תן לו משהו, אפילו שהאדם הזה הוא עשיר, תן לו משהו. אני כתוב שאנחנו מחזיקים טובה לרמאים. דהיינו, לפעמים אתה רואה למשל האדם הזה, הוא יכול להיות שהוא עשיר, יכול להיות שהוא עני, לא משנה, תתן לו. אפילו מפרנסים עניי גויים עם עניי ישראל. יושבים לך על הרצפה, גוי ויהודי. אתה נותן ליהודי ולא תיתן לגוי, לא טוב. לא טוב. זה עושה שנאה. בפני דרכי שלום, מפרנסים עניי עקום עם עניי ישראל. תת לו, מה ששמת לו, תשים גם לו. יום אחד עברתי בגאולה, ואני יודע שהאדם הזה שביקש, הוא באמת, באמת זקוק. הצעתי לו שטר, 20 שקל. היה עוד אחד אדו, אמר לי, גם אני, הצעתי לו מטבע. לא, אני רוצה שטר. תביא לי שטר. מה נעשה? נרים איתו. נתתי לו, אבל אני יודע שהוא לא זקוק. אני יודע שהוא לא זקוק. אבל זה יכול לגרום לך, היה מקלל את זה כללה, מה אני צריך? לא כדאי. אדם יהיה טוב עם האנשים.
אחד יכול לקלל אותך בשימה לך, אפילו אחר כך להתפטר מהכללה צריך לשלם הרבה כסף, אז 20 שקל זה בסוף להתפטר מהכללה, הוא יכול להיות יברך אותך גם. זה אדם צריך לעשות חשבון. נכון, אתה צודק, אתה צודק, אבל אתה לא חכם, אתה לא חכם. אם ענית לו מה, אתה לא מתבייש, אני חייב לך משהו, הייתי יכול להגיד לו ככה, אבל זה לא חכם להגיד ככה. צריך להיות... אה? גוי. מה אומר? אם זה עני גוי, עני גוי. עני גוי, שמעתי שהוא נכנס פה למושיוף. הגוי, ערבי עם כיפה, מתחיל לאסוף. קם אחד, תסתלק מפה, רוח בנון, אמר לו. תלך מפה, ההוא יותר לא בא. אבל אני אומר, זה יכול לעשות איבה. איבה, השם ישמור, אלה עברתם שמורה נצח. אף פעם לא ישכח לך את מה שעשית לו. עשית לו רעה, הוא לא ישכח את זה. אפילו יהיה זקן, אפילו ימות בקבר, כתוב כמה זמן, 40 שנה. בקבר אל תאמין לו. כמו הגמרא שם מביאה מעשה ביומה. לכן, אדם צריך להיות חכם, לא להיות צודק. עוד דבר אחד, שכל אלה המכתבים ששולחים לנו, לא להשיב אותם ריקם. תיתן, בכל מכתב תיתן אפילו 10 שקל, או תלך לקופת העיר, תגיד להם, הנה, שלחתם לי, זה מה שאני יכול לתת. מה יש? אף אחד לא יגיד לך כלום. הפקידים שם נחמדים ולא עושים בעיות. אדם בא ורוצה לספר לך את הבעיות שלו. יש לו בעיות, אתה בדיוק עכשיו ממהר, צריך ללכת לאיזה מקום. בא, אומר לך, ככה, ככה, יש לו ככה, יש לו ככה. אשתו מקללת אותו, זרקה אותו מהבית, או הילדים שלו מתחצפים, או כל מיני צרות, השם ישמור. או כואב לו פה, כואב לו שם. זה מעלה גדולה מאוד מאוד, לשמוע את הצרה של החבר שלו. הפסוק אומר, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. מה זה וגם אני שמעתי? איך, מי מתחיל פסוק ככה? מי מתחיל משפט ככה? וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. לכן לא כתוב כלום. אלא, אם הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה שומע את הנעקה של החבר שלך, את הצרות של החבר שלך, אז גם אני שמעתי. אז גם אני מוכן לשמוע. אם אתה תשמע את הצרה של החבר שלך, כשאתה עכשיו, אתה ממהר לתפילה, נכון? אתה ממהר לתפילה. אתה רוצה שכשבחו ישמע את התפילה שלך, אז אותו אחד מלך תעשה טובה, רק תשמע, יש לי איזה בעיה, משהו. אני ממהר, ממהר לתפילה, אין דבר, רק שמע אותי כמה דקות. טוב, שמע אותו כמה דקות. האדם הזה עכשיו ילך, האדם הזה עכשיו ילך להתפלל, ילך להתפלל, האדם הזה, הקשבחו, ישמע תפילתו. למה? מידה כנגד מידה. אתה שמעת את החבר שלך? אני יודע כמה היה קשה לך, אומר הקדוש ברוך הוא. אני יודע כמה היה קשה לך. אבל עשית סבלנות, והראית לו פנים שאתה לא כל כך ממהר. טוב, יש לפעמים שאדם צריך להגיד שהוא ממהר, שהוא יודע, למשל, דוגמה. היה רב אחד מקובל גדול שהיה גר פה בסביבה, נפטר עליו השלום. והוא היה לו חוק קבוע, היה עובד בדואר חצי יום, וחצי יום השני היה קודש כולו ללימוד התורה. ככה היה דרכו, היה עובד חצי יום קודש. יש לו על הדקות היה יוצא מהבית הכנסת, מהבית שלו, הולך ללמוד, חוזר, מטסה, חוזר, זהו. ביום אחד, הוא בא לצאת, הוא רואה את אחיו ואחותו באים, והרבה שנים לא ראה אותם. אמר, עכשיו, אם אני יושב איתם, זה לפחות שעה, שעתיים, לפחות. מה יעשה, מה יעשה? אז איך שהם נכנסו, אמר, בדיוק רציתי לצאת, יש לי דבר דחוף, מזל שבאתם עכשיו. אם הייתם באים עוד קצת, לא הייתם מוצאים אותי בבית. כי יש לי משהו דחוף מאוד, אני צריך ללכת. אז הם שמעו ככה דחוף מאוד,
תלך, מי שדחוף לך, תלך, אחר כך תבוא. זה ככה עשה בחוכמה, זה משהו אחר. זה כדי לא להפסיד את לא להפסיד את התורה, את הקביעות שלו, עשה את זה בצורה כזאת. אמר להם כמובן, שלום, מה שלומכם, כמה דקות, אבל אם יודעים שהוא עומד לצאת, אם לא, מה פתאום עכשיו אתה בורח? קיבלת אותנו לבית ואתה בורח, צריך לשמוע סיבה. אז הוא הקדים את הסיבה, הקדים רפואה למכה, ועל ידי כך הוא באמת לא הפסיד את התורה שלו. היה ממש, היה עונה גם על שאלות בהלכות סתם. היה לו שעה אחת. עברה שעה על הדקה. אבל זהו, עד כאן. היה בחינם, בודק מזוזות, בודק תפילין, בחינם. הגיעה הדקה, זהו. היה מדקדק על הזמן שלו. כמה הזמן הוא יקר. כמה הזמן הוא יקר. אדם פעמים חס ושלום חולה ולא יכול ללמוד. הוא אומר, אם היה לי הייתי יכול ללמוד כמה שעות, כמה ימים התבזבזו לי מהחיים בגלל שהמחלה שהוא חולה. עד שיהיה בריא ועד ש... אז אדם ברוך השם בריא, הכל בסדר. למה לא ינצל את הזמן? רבי בנאה, הגמרא אומרת במסכת בירושלמי, כתוב שרבי בנה, רבי אבא בר ממש, סליחה, אמר, אילו היה מי שימנה עמי, אם היה עוד חכם אחד בא איתי ומסכים איתי, אתרתי שיהיו עושים מלאכה בחול המועד. כוונה מקח וממכר, שחורה. הייתי מתיר, מתיר לפתוח עסק, לפתוח את החנות שלו, הרי חנויות, חנויות של בגדים, חנויות של צעצועים, חנויות של נעליים, אסור להם לפתוח, למכור בפרסיה, אלא בצנעה. מה זה בצנעה? בצנעה הכוונה, דלת אחת פתוחה ודלת אחת סגורה. אז כל אחד רואה, מה קרה? לא פתח את שתי הדלתות, חול המועד, אסור לעשות שחורה. או יכתוב, לרגל חול המועד, החנות תהיה פתוחה רק משעות אלו. אז זה דבר ניכר, זה נקרא, הוא מוכר בצנעה. אבל חנויות של אוכל, סופרמרקטים, זה פתוח לרווחה. למה? כדי שיוכלו לקיים את שמחת החג. זה תלוי לפי העניין. אז זה מקח וממכר. אם היה בא איתי עוד מישהו, אומר רבי אבא בר ממן, מה הייתי עושה? הייתי מתיר לעבוד בחול המועד. למה? כלום אסור לעשות מלאכה. למה אסור לעשות מלאכה? אלא כדי שיהיו אוכלים ושותים והגיעים בתורה. זה המטרה. תאכל, תשתה, אבל תתייגע, תלמד אחר כך גמרא. ועכשיו אוכלים ושותים ופוחזים. אז כיוון שפוחזים, אז אני לא זה הייתה כוונת חז"ל שהם עשו לנו ימי חול המועד. הרי ימי חול המועד זה דרבנן, זה לא מהתורה. מביאים אסמכתות מהתורה, אבל זה לא ככה כותב הראש, שזה מדרבנן, וזה מחלוקת. אבל בכל אופן, שותים ופוחזים, חז ושלום, רוקדים, שמחים, עושים מוזיקה, מה עם תורה? העיקר זה תורה, הייתי מבטל את זה. אז כמה העניין הזה חשוב, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא דן את האדם לפי מה שהוא התנהג. הוא אומר, כי ייקח מועד, אני משרים אשפוט. בא לך אדם חכם, אומר לך, תגיד, למה אתה לא בא לשיעור? יש לנו פה שיעור בשכונה, אתה עובד, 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 תבוא פעם, תעבוד בשביל הנשמה שלך קצת. אומר, לא, אני לא יכול, אני עייף, אני עייף. העבודה הזאת מאוד מעייפת אותי, אני לא יכול. טוב, אתה לא יכול, בגלל שהוא עייף. מגיע חול המועד, גם כן הוא לא בא לשיעור. פגש אותו, אומר לו, עכשיו מה? מה עכשיו? אומר לו, קשה לי. כי ייקח מועד, לפי המועד אני אשפוט אותך. אם אתה בסדר או לא בסדר. אתה לא בסדר. אמרת לי שאתה עייף, עכשיו אתה לא עייף, אתה לא עובד. אז למה אתה לא בא ללמוד תורה? וידום אהרון, לא חבל? אדם נותנים לו חיים בשביל שינצל אותם, והוא מבזבז אותם. אשר נשא לשווא נפשי,
ככה אומר הקדוש ברוך הוא. יש בני אדם שלוקחים נסע, הוא נושא איתו את הנפש לשב, סתם, רק בשביל לאכול, לשתות ולטייל. ומה עם התורה הקדושה? זה העיקר, בשביל זה באנו לעולם, בשביל ללמוד את התורה ולקיים את המצוות. עוד דבר, אתה עושה חסד, בא לך עני, אתה מתחיל לחקור אותו. מי אתה? איך השם שלך? יש מישהו שמכיר אותך? יש ככה? בסוף, מה נותן לו? נותן לו 10 אגורות, או נותן לו 0.5 שקל. בשביל זה יוצאת לו את הנשמה? אם אתה, הרבה פעמים אני נותן, נגיד, המלצה, אז מצלצלים אליי מחוץ לארץ. אתה מכיר את פלוני אלמוני או לא? כן, אני מכיר, ופה הוא חוקר עליו, נותן לו סכום יפה. כמה אלפי דולרים הוא מקבל. על מה? על העניין הזה, רק רוצים לדעת שזה אמת, לא אכפת להם לתרום. אבל לא בחינם, ככה שילך הכסף לאדם שהוא רמאי. אז זה אומר, אשר לא נסע, נשב נפשי, נותן לך את הנפש כדי שתלמד, לא כדי ש... אז הוא הולך וחוקר את העני, חוקר, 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 בסוף נותן לו מה שנותן לו. לפי החקירה תיתן לו, חקרת אותו הרבה, תן לו, תגיד לו אם ככה, מגיע לך, כך, $100. כן, תן לו, תשמח אותו. כן. וגם מצוות ביקור חולים חשובה מאוד, שבן אדם מבקר. הגמרא אומרת, אין לזה שיעור. אלו דברים שאין להם שיעור. אחד מהם זה ביקור חולים. מה זה אין להם שיעור? אנחנו קוראים את הדבר הזה כל יום. מה זה אין לו שיעור? אומרת הגמרא, אפילו קטן אצל גדול. למשל, אדם מבוגר, בר מינן חולה. יבוא איזה בחור, שלום, שלום כבודו, איך כבודו מרגיש, איך... אז מה יש? גם ילד קטן, גם בחור שמבקר זקן, הוא מקבל את זה, הוא שמח. למה הוא שמח? הוא חושב, כולם עזבו אותו. הוא נשאר ככה לבד, בודד. אני זוכר, אבא שלום מור אבי, כשהיה חולה, היינו באים לבקר אותו, היה אומר לי, לך תדבר גם עם החולה שלידי. זה מסכן, אף אחד לא בא אליו. אצלי באים, אצלו באים, לא נוח לי. תכנס אצלו, תדבר איתו, תברך אותו. ככה היה אומר לי. הייתי נכנס, מברך אותו, כל פעם מבקר את זה, את האבא מבקר גם את החולה השני. זה חשוב מאוד, אתה מחיה אותו. הוא אומר לי, תדע לך, כל היום ככה שוכב במיטה, אף אחד לא בא אליו, לא אשתו ולא בנה ולא כלום, שום דבר, מחכים שימות, יקחו את הכסף, שם ישמוע, עד כדי כך. אז אמר לי, לך תבקר אותו, כמה זה חשוב. אז אפילו אדם שלא מכיר, יכול לבקר, אדם שמכיר, אין לזה שיעור. ואפילו כמה פעמים ביום. אגיד, טוב, כבר ביקרתי אותו, 10 פעמים ביקרתי אותו. מה יש? תבקר אותו עוד, אין שיעור. למה? התורה, החכמים הבינו את הנפש של החולה, כמה החולה מרגיש בודד כשלא מבקרים אותו. וככה המחלה שלו, חד ושלום, מכבידה עליו, נהיית יותר קשה. כשהוא אין לו שמחה, אז מה הוא חושב? הוא חושב גם לנו, כנראה שהוא צריך ללכת בין העולם. אז הוא מתייאש, מתייאש מעצמו. על ידי שאתה מבקר אותו, אתה נותן לו חיות. הגמרא אומרת, מעשה ברבי עקיבא, ששמע על חולה, והלך וריבץ לפניו. מה זה ריבץ? אז בזמנם לא היה בלטות, היה עפר. אז אם אדם הולך ובא, מעלה אבק, אז זה חונק את האדם. מה הוא עשה? לקח מים, רבי עקיבא, ושפך על הרצפה, שאפילו בן אדם ילך, לא מעלה אבק. זה ריבץ לפניו. אמר לו, רבי, חייתני. ככה אמר לו, כבוד הרב, החיית אותי. כשאתה בא ודאגת לי למה שאני צריך, ושאלת אותי, וריבצת וכיבדת, כמה חשוב. יצא רבי עקיבא ודרש, כל המבקר את החולה גורם לו שיחיה, וכל שאינו מבקר את החולה גורם לו שימות. אתה לא מבקר אותו, אתה גרמת לו שימות. מה אני גרמתי? מה עשיתי לו? לא נגעתי בו, לא כלום.
לא הלכת אליו. למה לא הלכת? היית צריך ללכת, לבקר. כמה הוא שמח שבאים אצלו אנשים לבקר. השם יעזור שאף אחד לא יחולה, שזה יהיה הלכה ולא למעשה. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך כדי שנעשה את המצוות שלו בשמחה. טוב, קצת ככה בענייני סוכה, אמרנו שחול המועד מטרתו כדי שבן אדם, ילמד תורה. איך כתוב, ייקח מועד, אני משתלמש פה. אני אקרא לכם שהאדם שופט את עצמו, כתוב באבות, פרק ג' ונפרעים מן האדם מדעתו ולא מדעתו. כי מובא בשם הבעל שם טוב, כי קודם כל גזר דין שבעולם חד ושלום, מאספים כל העולם, לשאול אותם אם מסכימים לדין ההוא. רוצים להגיד איזה דין? למשל, האדם הזה חייב מיטה, האדם הזה חייב עניות, חייב ככה, שיהיה בלי בנים, בר מינן. אז שואלים את כל העולם, אם מסכימים לדין ההוא, אפילו את האיש בעצמו שנגזר עליו הדין חד ושלום, ושואלים אותו אם הוא מסכים, ואם הוא אומר כן, אז היה נגמר הדין חד ושלום. אבל מה, ודאי, איך יכול להיות שבן אדם שואלים אותו על עצמו והוא אומר כן? שואלים אותו, תגיד, מגיע לך מוות? כן. אף אחד לא יעשה דבר כזה. אז מה עושים? ואומנם, אם ישאלו לו בפירוש על עצמו, בוודאי יכחיש ויאמר שאין הדין כן. לא, מה פתאום, לא מגיע לי עונש כזה. ולא מגיע כזה עונש, אך מטעין אותו. שואלים אותו על כיוצא בו. יש בן אדם אחד שעשה כך וכך, והוא פיצח גרעינים בשעת קריאת התורה. מגיע לו שיחתך לו אצבע בר מינן, אז לא שואלים אותו על עצמו. אם בן אדם עשה דבר כזה, כן? אם אדם עשה דבר כזה, כן? אז מה מגיע לו? והוא פוסק את הדין, ואזי נגמר הדין. אז הוא בעצמו פוסק את הדין לעצמו, אבל לא מדעתו. וכעניין זה מצאינו בדוד המלך. בבוא אליו נתן הנביא, וסיפר לו מעשה האורח. כולם יודעים את זה. אמר לו, העשיר יש לו הרבה כבשים. ואני יש לו כבשה אחת, מפיתות אוכל, מכוסות אשתה. והגיע אורח לעשיר. אז הוא אמר, חבל לי על הכבשים שיש לי. אני אשחט את הכבש של העני. זה הכבשה היחידה שהייתה לו. מה אתה אומר על דבר כזה? שואל אותו נתן הנביא, שואל את דוד המלך. אמר, חי השם כי בן מוות הוא. אמר לו, אתה הוא האיש. אתה האיש. אז למה לא אמר חטאתי? אמר חטאתי, זהו. למה הוא אמר, עביתי, פשעתי? אומר הגאון מבין, אחרי שהוא אמר, חטאתי, הוא התעלף. דוד המלך התעלף, לא יכול להמשיך את הוידוי. למה? זה בדיוק. הוא הבין מיד שהכוונה אליו. בהתחלה הוא לא הבין. אמר, בן מוות הוא. אמר, אתה הוא האיש. אני הוא האיש, עכשיו הבין את כל העניין. בכל אופן, יש בזה דברים עמוקים, זה לא פשוט, כמו שאדם קורא תנ"ך וזהו. אז הוא, לפי זה הוא מבין מה עשה דוד, לקח את בת שבע, ולפי הסוד, לפי העומק של הפשט אפילו, הגמרא מסדרת את העניין בצורה שהייתה מיועדת לו משש ימי בראשית, והיה זמן שהיא צריכה לבוא אליו, אז אנחנו שיבב מה ששיבב. וזהו נפרע מן האדם מדעתו. מה זה מדעתו ולא מדעתו? מדעתו ששואלים אותו. ולא מדעתו, הוא לא יודע שזה הולך עליו. הוא לא יודע. והוא פוסק לעצמו את הדין. כל דבר רואים אדם איך הוא מתנהג בעולם הזה, ולפי זה דנים אותו בעולם הבא. איך הוא מתנהג בעולם הזה. האדם שהוא למשל בשביל עניינים
של העולם הזה, הוא קונה, הוא לא חוסך. יש לספה קצת קרועה, אפילו שאפשר לסדר אותה, לא, לא, לא. אני רוצה חדש, ומשהו מודל הכי הכי חדש. ואם הרכב שלו ככה קצת, לא, אני רוצה לקנות רכב של שנת כך וכך. אז טוב, אין לי בעיה. אתה עשיר, ואתה רשאי להשתמש עם העושר שלך כמו שאתה רוצה. אבל למה כשבאים לדבר איתך על תפילין, תקנה תפילין, אתה מחפש את הכי בזול? תגיד לי, מה, 2,000 שקל תפילין? מה קרה? מה, זה מכונית? 2,000 שקל? לא, לא, תעשה תוריד. מה אתה רוצה? אתה רוצה בימה דקה? בימה גסה זה הכי טוב. בימה דקה של עיזים, של כבשים. אומר, כמה עולה? אומר, זה 700 שקל. תביא 700 שקל. לא, אני לא רוצה 2,000. מה אני עשיר? בשביל לקנות דברים לבית הוא לא עשיר. אבל בשביל לקנות דברים של מצווה, פתאום הוא נרתע. לפי זה מודדים את האדם. עצם העובדה שהוא משלם על מצווה. הרבה פעמים אדם יש לו מצווה והוא לא משלם עליה. זה לא טוב. צריך אדם לשלם על המצווה. השמדי מלך השדים גילה לדוד המלך, ככה כתוב בזוהר, אמר לו, תדע לך, אנחנו לא יכולים לשלוט באדם שקנה את המצווה בכסף. לא יכולים לשלוט עליו. איפה אנחנו יכולים לשלוט? איפה שהוא לקח את המצווה בחינם. אם למשל אדם כיבדו אותו להיות סנדק, ייתן איזה מעטפה, לא יעשה את זה בחינם, או כיבדו אותו לאיזה עניין של מצווה, ישלם לבית הכנסת, ישלם לאדם ההוא, לא משנה. יעשה איזה דבר שיראה שיש לו חשיבות למצווה. לא כדאי מצווה שהיא בחינם. אני בעשיר, מי שואל? מי? בוא תתקרב, אתה חושב שאני שומע אותך? כמה פעמים צריך לחזור, לא כדאי לך. בוא לפה. כן, בכל. אפילו שבאת קרוב, בכל. אני שומע אותך ולא הבנתי אותך. לא הבנתי מה אתה רוצה. לא, אמרת לנו שאתה קונה את המצווה. כן, כסף. אז זה לא לשלוחה. נכון. מתי שאני קונה בכסף, בקנייה של ספר תורה. כן. אז לכן, חודש אפילו עוזבים אותי במילה המחדולה, אני מתכוון. מה הבעיה? אם זה באמת אמרת לא לשלוח בכסף, הוא אומר, דווקא אני במילה המצווה, לתת 10 שקל, לא צריך הרבה, משהו לתת לבית הכנסת, כיבדו אותך פתיחת ההיכל או בהקמת ספר תורה, תשלשל בקופה של בית הכנסת. כן, שמת, אבל גם נתת לאדם, נתת לך משהו, בגלל שבחרת את שם שמיים, כאילו משהו כאילו פה דבר. טוב, חזק וברוך. הגמרא אומרת, עני ועשיר באים לדין, שואלים את העני, למה לא למדת תורה? הוא אומר, מה, בקושי הייתי מתפרנס, עד שהייתי מוצא את הלחם שלי, עד שהייתי מביא את זה לילדים, ואני עייף מכל היום, אני הולך לישון. אמרו לו, כלום היית עני יותר מהלל הזקן? הלל הזקן היה עני מרוד. ובכל זאת, מסופר עליו שהיה נותן חצי פרוטה אחת לשומר שהכניס אותו לשיעור, שישמע את דברי תורה, ופרוטה אחת מתפרנס לעצמו. יום אחד לא היה לו, לא הכניס אותו השומר, עלה על הגג, נרד עליו שלג וכו'. אז אומרת, הייתה יותר עני ממנו? תראה, הוא מסר עצמו על התורה. אז הלל מחייב עניים. רבי אלעזר בן חרסוף מחייב עשירים.
היה לו שדות, היה לו כרמים, היה לו, היה עשיר גדול. היה לוקח קט של קמח וקט של מים, ועובר ממקום למקום ולומד תורה, ולא אכפת לו מהנכסים שלו. היו עבדים שלו עובדים, ויום אחד תפסו אותו. בואי נה, מה אתה עושה? מה אתה הולך באדמה שהיא לא שלך? אמר, תעזבו, תעזבו, אני הולך ללמוד תורה. היה אומר להם, אני רבי אלעזר בן חרסום, היו מתייבשים במקום. אבל לא אמר להם. הוא אומר, מה עכשיו אני אתווכח איתם? תעזבו אותי לנפשי, אני רוצה ללמוד תורה. ככה היה לומד תורה. יבוא אחד עשיר, מה יגיד? אני עשיר, הייתי עשיר, הייתי תרוד בעושר שלי. אתה יותר עשיר מרבי אלעזר בן חרסום, מה שהיה לו. ובכל זאת למד תורה, הפקיר את ה... באים לרשע. זה שיש לו תאוות מיעוף. אומרים, מה... למה לא למדת תורה? הייתי עסוק עם יצר הרע. כשבחור ברא לי יצר הרע גדול, יותר מכל האנשים. אומר, יש לך, היה לך יצר הרע יותר מיוסף הצדיק. איזה ניסיון שהיה לו. עד שמה שלבשה שחרית, לא לבשה ערבית, כל יום היא הייתה עשירה, הייתה מחליפה שמלה. והייתה מתקשטת בפניו. ולא הרים עיניו, ולא הסתכל עליה. זה פלא פלאות, שנים הוא היה עובד שם. מעולם לא הרים עיניו להסתכל על אשת פוטיפה. אבל, והיא ניסתה בכל מיני דרכים, ואני אעוור את עיניך, השם פוקח עברים. אני כופף את קומתך. זוקף כאילו.